היום אנחנו נעסוק בפרק ב' במסילת ישרים, בביאור מידת הזהירות, שזה המידה הראשונה בסולם, במסילה, שהרמח"ל מדבר אליה, עליה, המסילה שתוביל אותנו בסולם של עבודת השם. ובעצם הבסיס של עבודת השם, אומר הרמח"ל, זו מידת הזהירות. מה הכוונה להיות זהיר? מה זה, איך אני בדיוק זהיר? מה, אני צריך כל שנייה לחיות בפחד, שאני לא טועה, שאני לא עושה עבירה, מה זה באמת להיות זהיר? אומר הרמח"ל, אני אנסה להגיד את זה ככה במילים שלי, אני חושב שיש פה יסוד גדול שהרמח"ל אומר, זהירות פירושה מודעות. מודעות עצמית. אדם צריך להיות מודע לעצמו. למה כל כך? ברגע שאדם יהיה מודע לעצמו, הוא יהיה זהיר. והוא כבר יהיה טוב. איך זה קורה? אומר הרמח"ל יסוד מאוד מאוד מעניין וחשוב, אני אקרא רק את המשפט שהוא אומר, אומר ככה, שהיצר רע יודע, כי יודע הוא, שאילולא היו שמים ליבם כמעט קט על דרכיהם, אם אדם היה שם לב טיפה על הדרכים שלו, ודאי שמיד היו מתחילים להינחם ממעשיהם, והייתה חרטה הולכת ומתגברת בהם עד שעוזבים החטא לגמרי. אומר הרמח"ל, האדם ביסודו הוא טוב. אדם הוא טוב. לאדם יש, אולי היצר הכי בסיסי של האדם זה לעשות טוב. יש לו מצפון, יש לו, זה אדם רוצה להיות טוב. אז איך אנחנו עושים רע? מה קורה לנו בעצם? אומר הרמח"ל, הסיבה שאנחנו עושים רע, זה חוסר מודעות עצמית. אדם לא יכול לעשות רע מתוך מודעות, מתוך כוונה. זה לא קיים, זה כמעט לא קיים. אדם רוצה לעשות טוב. אלא מה? או שאנחנו לא שמים לב בכלל למה שקורה לנו, נכון? אנחנו ככה מעדיפים, פשוט לא שמים לב ועושים דברים רעים. או שלפעמים אנחנו גם קצת משקרים על עצמנו ואומרים, זה בסדר. זה, נותנים לעצמנו כל מיני תירוצים, אבל אם האדם באמת יהיה מודע לעצמו וישים לב למה שהוא עושה, הוא בסוף יהיה טוב. וזה יסוד מאוד מאוד חשוב. לכן אומר הרמח"ל שהמודעות לעצמך היא הדבר הכי הכי בסיסי בעבודת השם. ברגע שאתה מודע לעצמך, אתה כבר תלך בדרך הנכונה. פעם שהייתי ככה צעיר, היה איזשהו סרט שיצא, שהיו רואים אותו כרבה, אני אקרא חומות של תקווה. בסרט הזה יש איזשהו סיפור על איזה אחד שהכניס אותו לכלא, שהוא לא עשה באמת איזשהו פשע, וכשהוא מגיע שם לכלא, אז שואל אותו שם הבוס של כל כך הסיר החזק שם בכלא, שואל אותו, תגיד, מה עשית? הוא אומר, לא עשיתי כלום. באמת סתם הכניס אותי לפה לא עוול בכפי. אז הוא אומר לו, זה משפט. בסדר, כולם פה אומרים את הדבר הזה. אני כאילו ככה, אין אחד שאומר שהוא באמת חטא, אבל יש פה משהו באמת מאוד מאוד עמוק, כי האדם באמת קשה לו לחיות בתודעה שהוא רע, שהוא עושה באמת תרע בכוונה, ולכן גם כשאדם עושה מעשים רעים, הוא בדרך כלל מתרץ לעצמו את זה, באיזשהם סיבות שזה היה צריך לעשות את זה, או שהוא לא עשה את זה, וכו' וכו'. וכולנו ככה בעצם, כולנו לפעמים מעדיפים לעגל פינות, לא לשים לב, אולי להתעלם, זה מאפשר לנו בעצם את עשיית הדברים שגם אנחנו בעצמנו לא רוצים לעשות אותם, אנחנו לא רוצים להיות רעים. לכן אומר הרמח"ל, הבסיס לזהירות זה בעצם המודעות העצמית. ואומר הרמח"ל שהיצר הרע, בעצם התחבולה שלו היא לא לתת לנו את ההתבוננות הזאת, לא לתת לנו את הזמן לפקח על עצמנו, לשים לב, להיות מודע, מה אני עושה בעצם, מה גם תוך כדי מעשה וגם בכלל, הוא מנסה כל הזמן שבעצם נתעסק בדברים ולא נעשה רפלקסיה על עצמנו, לא נתבונן בעצמנו ונבחן את מה שאנחנו עושים. זה יצאת פרוע רשע שתכבד העבודה לאנשים ועל אישור בדברי שקר, וזה גם אולי יצאתם של כל תרבות הפנאי היום והפלאפונים והמסכים, שאם יש לאדם קצת זמן שהוא יכול לחשוב מה הוא עושה בחיים, לא, ישר נמלא לך את הזמן הזה, שחלילה חלילה לא תשב ותחשוב, כי אם באמת תחשוב, תהיה מודע רגע למה שקורה אצלך, אז ברור שהחיים שלך ישתפרו. אז זה בעצם הבסיס של מידת הזהירות. בפרק הבא אנחנו בעצם נדבר
איך בדיוק מתבוננים, ידבר הרמח"ל, מהם חלקי הזהירות, איך בדיוק עושים את זה, בעזרת השם בשיעור הבא.